היי, אני הדס, ויש לי תסמונת טורט. היום באתי לדבר איתכם על מה זה בעצם אומר לחיות עם תסמונת טורט, ולדבר על חמישה דברים שאולי לא ידעתם על תסמונת טורט, או חשבתם שאתם יודעים ובעצם ממש הייתם. עובדה מספר אחת, תסמונת טורט היא לא מחלה. שימו לב לשם, זה לא מחלה טורט, נכון? זה תסמונת טורט. מה זה אומר תסמונת? זה פשוט אנשים שקבוצת אנשים שיש להם אותם תסמינים, אוקיי? בתסמונת טורט, התסמינים האלה זה בעיקר טיקים, טיקים שיכולים להתבטא בצורה קולית, טיקים שיכולים להתבטא בצורה גופנית, אבל זה משהו שיש לכל מי שיש לו תסמונת טורט. יש עוד כל מיני מאפיינים של תסמונת טורט, אבל זה ללא ספק הבולט בהם. פעם תסמונת טורט זה משהו שהיה נחשב באמת למחלה. חשבו שהסיבה לזה זה סוג של פוסט-טראומה מסוג מסוים. היום יודעים שזה לא נכון, שזו תסמונת בעצם נוירולוגית. זה לא איזה משהו שהוא שלילי, שצריך כאילו שמקבלים על זה הבחנה, וזה אוי ואבוי, קיבלתי הבחנה קשה ונוראית. עובדה מספר 2, לא כל מי שיש לו תסמונת טורט מקלל בלי שליטה. אחת השאלות הכי נפוצות ששואלים אותי כשמגלים שיש לי תסמונת טורט, זה, אז את מקללת? ואז אני כזה, לא, אני לא מקללת. בלי שליטה. אחוז ממש ממש קטן של האנשים שיש להם תסמונת טורט, אשכרה מקללים. ועם זאת, זה הדבר שכולם יודעים על זה. כאילו לקחת את האינפורמציה הזאת שהיא כזה, היא הפכה להיות נפוצה וידועה, ולהניח שזה חל על כל האנשים שיש להם תסמונת טורט, יש בזה משהו קצת מעצבן. אז שתדעו שאם אתם נתקלים עם מישהו עם תסמונת טורט, הסיכוי שהוא באמת מקלל בלי שליטה הוא מאוד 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 קטן. עובדה מספר 3, תסמונת טורט בדרך כלל תגיע עם הפרעות נוספות. יכול להיות שאתם רואים את הסרטון הזה עכשיו ואתם חושבים לעצמכם, את בטוחה שיש לך תסמונת טורט כי לא ממש רואים עלייך? אז א', כן, אני בטוחה. ב', הרבה מההשפעות של תסמונת טורט על החיים שלי, לאו דווקא כאלה שאתם יכולים לראות. בעצם תסמונת טורט, אחוז מאוד גבוה מהאנשים שיש להם תסמונת טורט, יהיו להם עוד כל מיני הפרעות קוראות, כמו ADHD, הפרעות קשב, הפרעות ריכוז, OCD, חרדה. זה הפרעות נוירולוגיות בעצם שהמקור שלהם הוא חוסרים, חוסר איזון כלשהו במוח. ומבחינתי זה משפיע על החיים שלי הרבה הרבה יותר מאשר העובדה שמדי פעם אני ממצמצת קצת יותר מדי. ספציפית אני, הדבר שהכי משפיע עליי זה בעצם החרדות. החרדות הן בעצם נובעות מ-OCD, אני מטופלת בתרופות, תודה לאל התרופות. אני לא מבינה את האנשים האלה שכאילו חושבים שזה איזה משהו שלילי ולא מדברים על זה וכאילו משתיקים את זה. אני ממליצה מאוד, אני באמת באמת מרגישה ברת מזל שאני חיה בתקופה שאני יכולה לקחת כדור ויועזן לי את המוח ככה שאני לא אהיה בדיכאון. אז לדוגמה זה משהו שמשפיע על החיים שלי הרבה הרבה יותר. מאשר עתיקים. כשהייתי צעירה יותר, סבלתי מאוד גם מהיפראקטיביות, שמגיעה בדרך כלל עם הפרעות קשב. זו הייתה תחושה כזאת של כאילו יש לי עודף אנרגיה בגוף, וזה היה מאתגר, כלומר, אני זוכרת את עצמי בכיתה, בתיכון, או בחטיבה, אני פשוט כאילו מרגישה שאני עוד שנייה מתפוצצת, שאני לא יודעת מה לעשות עם עצמי, שאני חייבת לקחת את האנרגיה הזאת שיש לי בגוף, ולפרק אותה. עם השנים, תודה על זה ממש ממש ירד, והיום כפי שאתם רואים, אין לי שום בעיה לשבת על השפה ולא לזוז, אבל פעם זה היה מאוד מאוד קשה ומאוד מאוד מאתגר ומאוד השפיע על החיים שלי. אז שווה לדעת שאנשים שיש להם תסמונת טורט, הם לא מתמודדים רק עם מה שנראה לעין, אלא עם דברים שהם קצת יותר מורכבים או עמוקים מזה. שבכללי זה משהו שנראה לי נכון כלפי כל האנשים, אז תמיד כדאי לזכור את זה. עובדה מספר 4, תסמונת טורט לא מפריע לתפקוד. אני היום בת 34, יש לי שני ילדים, אני נשואה, אני בזוגיות, יש לי עסק שאני מאוד אוהבת, יש לי משפחה, יש לי חברות שאני אוהבת, אני סחית, אני בורגנית, אני משעממת, תסמונת טורט לא מפריע לתפקוד שלי. כמו כולנו, גם לי יש את הבעיות שלי וגם לי יש את העניינים שלי, אבל אני באמת לא חושבת שאני חווה משהו יוצא דופן בגלל התסמונת טורט. אמנם בתור מישהי שיש לה תסמונת טורט בצורה יחסית קלה, קל לי להגיד את זה יותר מאנשים שלא יודעת, שהולכים ברחוב ויש להם טיקים ומסתכלים עליהם וצוחקים עליהם, ויכול להיות שהאנשים האלה, החוויה שלהם היא אחרת משלי. אבל עדיין, הטיקים זה לא משהו שמפריע לתפקוד. זה ממש כאילו עניין של איך אנשים מסתכלים על זה. אם היה לי תסמונת טורט ברמה יותר גבוהה, אני מניחה שפשוט הייתי הרבה יותר מודעת לעצמי, ואולי זה היה פוגע בביטחון העצמי שלי, אולי זה היה פוגע בדברים שהייתי נותנת לעצמי לעשות. אני לא יודעת, אין לי איך לדעת איך זה היה, אז כאילו אני כזה קצת מסייגת את זה, כי אני לא רוצה להפחית, אני לא רוצה כאילו להקטין את מה שמישהו אחר עובר.
אבל אני יכולה להגיד על עצמי שתסמונת טורט אני לגמרי בתפקוד, ואם אני לא בתפקוד או אם יש לי בעיות, זה ממש לא בגלל תסמונת טורט. עובדה מספר 5 ומסכמת, לא הייתי מוותרת על תסמונת טורט שלי בחיים. יכול להיות שכשהתחלתם לראות את הסרטון הזה, היה לכם איזושהי מחשבה של אוי, כאילו מסכנה, אוי, יש לה תסמונת טורט, וואו, לא הייתי מנחשת בחיים. אז חשוב לי להגיד שכן, יש לי תסמונת טורט, ואני אוהבת את הטורט שלי, אני חיה איתו בשלום. למרות כל הקשיים, למרות כל האתגרים, שכמו שאמרתי קודם, רובם מגיעים לא מהתסמונת, אלא מכל מיני דברים שנלווים לתסמונת, כמו חרדות, או OCD, או כל מיני דברים בסגנון הזה. עדיין אני מרגישה שתסמונת טורט, יש בזה משהו שהוא נורא, נורא עיצב את מי שאני. איך שזה גרם לי לחוות העולם וההיסטוריה הפרטית שלי, כל זה דברים שלא הייתי מחליפה אותם, כי אני באמת לא חושבת שזה הביא אותי לאיפה שאני היום, ואני אוהבת את איפה שאני היום. ומבחינתי התסמונת טורט היא כזה מעין סוג של חברה שמלווה אותי לאורך החיים. זה נשמע לכם הגיוני איכשהו. לקח לי בערך 7 שנים לעשות את הסרטון הזה, אז אני מקווה שהוא יצליח להעביר את כל מה שרציתי להכניס. אם יש לכם שאלות, אתם ממש מוזמנים לשאול אותי. תודה שהקשבתם לי, ואני מקווה שקצת הרחבתי את הזווית הראייה שלכם.